The Palestinian Revolution was born in our refugee camps, where the poor, the hungry, and the landless survived. Some of us began to think, we are the Palestinians. The land is Palestinian. The problem is Palestinian, and the people are Palestinians. So, only we can find a solution. What do you hope to achieve? You see, definitism, our rights, and our hope to return back to our homes, from which we had been kicked by force. תוצאותיה של מלחמת ששת הימים היכו בהלם את הפלסטינים. התבוסה הערבית הצורבת הוכיחה שצבאות ערב אינם כשירים למשימת שחרור פלסטין. אל מאות אלפי הפליטים של 48 הצטרפו עתה רבים נוספים שעזבו את בתיהם מפחד שלטונה של ישראל. מפיש אלנה דולה פלסטיניה, מפיש אלנה קיין, מפיש אלנה וג'וד, וכאן הסיאסי דוליה, יג'על אל-שעב אל-פלסטיני לא יופקר אלא ברגיף, والمأكل والمشرب. في تلك الفترة المهم كانت فكرة أنه في ليل هزيمة العرب أن نضيء شمعة الأمل الفلسطيني. ماشي الكاح بكوح يحزر بكوح زيها سسماء فلسطينية שהייתה, ולא רק הפלסטינית, אלא כלל הערבית, הייתה זו הססמה. וראינו במהפכה הפלסטינית בכלל, שהיא הפתיחה, היא שמדליקה את הנר, שיכול להציס כל האזור ולהביא המונים של הערבים, של המוסלמים, להיאבק, והפלסטינים יהיו ראש החץ. אבל ההמונים לא באו. הפלסטינים דרשו את נסיגת ישראל, אך בינתיים שרתה בשטחים רגיעה מפתיעה. נראה היה שהשלטון הישראלי מתקבל בהסכמה אילמת, בעיקר בזכות מדיניות הכיבוש הנאור שהנהיג שר הביטחון משה דיין. There are about million Arabs there, and we, for our own interest, should not have them as our citizens. So I think that we should find a way, and this is my very personal views, that we should give finally a solution by which they will have some kind of autonomy, not becoming a part of Israel, but at the same time we shall maintain under our responsibility the security of the area. מיד אחרי המלחמה הורד דיין לשקם את גשרי הירדן המופצצים. הוא אישר ביקורי קיץ לתושבי השטחים החיים במדינות ערב. רובם הגיעו בדרך זו לישראל וראו בפעם הראשונה בהתרגשות את מקום הולדתם. מדיניות הקשרים הפתוחים אפשרה לתושבי הגדה והרצועה לעבור אל מדינות ערב, לקיים קשרי תרבות, חברה ומשפחה. מדיניות זו תרמה כנראה לתחיית המרי העממי בשטחים. הנחת היסוד שלנו הייתה שאוכלוסייה תחת כיבוש צבאי איננה אוהבת את הכובש, איננה אוהבת את מצב הכיבוש. ככל שאפשר לתת להם תנאים של חיים נורמליים, ככל האפשר בלתי מופרעים, בלתי מושפעים מעובדת הכיבוש, ועוד עם צ'ופר,
עם יתרונות והטבות שלא היו קודם לכן. היכולת לנסוע ולהתרחץ בחוף נתניה או בסכנה ולסחור בתל אביב, זה ללא ספק השפיע לטובה. אבל מעבר לירדן, במחנות הפליטים הפלסטינים הלך וצמח רעיון המאבק המזוין. ארגון פתח, הפעיל בארגונים הפלסטיניים, ניסח עתה פתרון אקטיבי להגשמת חלום השיבה, מלחמת גריל. ראש הארגון עצמו, יאסר ערפאת, הסתנן לשכם בניסיון נפל להקים שם תאי מחתרת. הניסיונות לארגן מרי מזוין בגדה המערבית כשלו. תאי הטרור התבססו אפוא במחנות הפליטים בירדן, במימון פטרודולרים ממדינות הנפט הערביות. משם היו יוצאים לפעולות חבלה בשטח ישראל. בתחילת 68 הפכה בקעת הירדן לארץ המרדפים. צהל פטרל לאורך הגבול והצליח להרוג וללכוד מחבלים רבים. אך האמצעים שנקט צהל לא הרתיעו את הלוחמים הפלסטינים. We will still go on fighting and fighting. We only accept one political solution that gives us the right to go back to our land. All of our land. We will not accept any political solution at all. גם מחמוד חיג'אזי, לוחם הפתח הראשון שנתפס בישראל, לא האמין בפתרון פוליטי. בשנת 65 הוא נפצע בפעולת חבלה כושלת, נשפט ונידון למוות. عرفت انه راح يكون في حركه تبدا بالعمل العسكري وليس بالسياسي لانه الاعمال العسكريه هي اللي راح تسمع العالم صوتنا بينما الاعمال السياسيه تبقى بلا مؤاخذه حبر على ورق وعلى صفحات الجرائد وبتبقى امورنا منسيه حجازي يצא لمسيمته الاولى واخرونه بيصوص جسر بخبل اخيش بلا انخيات ململ בחקירה נשאל מי עומד בראש ארגון המחבלים ששלח אותו. לחיג'אזי לא היו תשובות. אפילו השם פתח לא היה מוכר לו. אני לא יודע שום דבר עם פתח. אני יודע עם פלסטין. פתח, אני חובי לפלסטין וליסה לחזב. חובי להדה שעב המוטהד. לו מית חיה זי חייתי, דעת פי סג'ון ופי العذاب ופי תי, פי סביל פלסטין, مش كتير لا أندم من أجل فلسطين فلسطين زي العروس الجميلة تمنها غالي كتير وبدنا ندفع هذا التمن قدرنا إنه ندفع هذا التمن Can't you hear the urgent call of Palestine Can't you hear the agony of Palestine Palestine שירי הגלות והכאב שתועדו בסרטי ההסברה של אשף יצרו הזדהות בקרב אינטלקטואלים ותנועות שמאל במערב. הימים ימי מלחמת וייטנאם, ילדי הפרחים ומרד הסטודנטים. המסר הפלסטיני נקלט היטב בעולם המערבי. בישראל נחלקו הדעות בדבר עתידם הפוליטי של השטחים, אך המחנות הפוליטיים היו מאוחדים בדעה שאין עם פלסטיני. את עמדת הזלזול הפגינה מי שהייתה אז ראש הממשלה, גולדה מאיר. אני כופרת בעיקר על עניין כזה של פלסטינאים. אני חושבת שכל מי שיושב פה שהיה בארץ לפני מלחמת השחרור, אנחנו כולנו פלסטינאים. זה עובדה, היה עובדה, יש לי הפספורט הישן. ואני יודעת מה קרה לפלסטינאים האלה מגדה המערבית עד 5 ביוני, או יותר נכון עד 11 ביוני. איפה הייתה הישות הפלסטינאית? כששמעתי שגולדה מאיר אומרת אין עם פלסטיני, זה לא כל כך עשה רושם עליי. הבעיה והבלבול לא בצד שלי. אם אני קיים אז אין לי בעיה שהיא תגיד העם הפלסטיני קיים או לא קיים, הבעיה והבלבול בצד הישראלי. במרס 1968, בעיצומן של ההכנות ליום העצמאות ה-20, עלה על מוקש אוטובוס של תלמידים מגימנסיה הרצליה. פיגוע זה היה חוליה נוספת בשרשרת אירועי חבלה משטח ירדן. בתגובה, יצא צהל לפעולת תגמול נרחבת על בסיס המחבלים בקרמת. המטרה הייתה להשתלט ולהקיף עיירה שמנתה 20,000 תושבים, שבתוכה שרצו 2,000 פלסטינים טרוריסטים, עם תחמושת, עם כל מציעי הלחימה שהיו להם אז. והכוונה הייתה להשתלט על העירה בצורה כזאת שהם יקנו,
ירימו ידיים, יזרקו את הנשק, ואנחנו כפרי בשל נוכל להשתלט עליהם, ובעצם להרוס תשתית שהציקה לנו, ומפקדה ברשותו של יאסר ערפאת, שעל פי המודיעין היה שם, והיה נוכח באזור עצמו. בפועל, הכוחות הסתבכו שם. הערכות מודיעין שגויות, חוסר תאום ואי סדר במוצב הפיקוד, גבו מצהל עשרות הרוגים ופצועים. התערבות הצבא הירדני לצד המחבלים הייתה בלתי צפויה, אבל ההפתעה הגדולה הייתה נחישותם של אנשי הפתח להשיב מלחמה. תודה, בנפוסנו שוחנה כביר, אנחנו מסתתיע על נהזב על ג'ש הישראלי, ולו באסתתעתנו בסבט في מועקנע. אובל מרה נתערב פיה כשבאב, ليس לנה אי תגרב עסקרי, וליס לנה אי חברה في المجال العسكري, אנו נוסמוד ונועד في מועקנע, ונחתבא בין האשג'אר, נחתבא פי אל-חופר א-סגירה, ולא נהרוב מן אל-קסף, ולא נוגד לאנו כאן קראנו לאסתשהאד פי זלק אל-וקט. מוקי בצר שלחם בקראמה ונפצע בה קשה, התפקח שם מן האופוריה של ששת הימים. מבחינתם זה ניצחון. בעיקר אחרי המכה המורלית של ששת הימים, שאנחנו כובשים בשעות או ביומיים שלושה את כל הגדה המערבית, יהודה ושומרון, כולל את ירושלים, פתאום צהל הגדול נתקל בהתנגדות, נסוג ומשאיר אחריו נפגעים, והרבה. קראמה, היי שמעה, לא תליקה, שמעה את המוקאום הפלסטיני, האמל הפלסטיני. כאן שמעה, בעד הקראמה, סארת להלובה. סאר المتطوعين יזו מן כל אנחה العرب العرب. كنا נרجע אלף المتطوعين, مش قادرين נסתובב. כ-130 לוחמים פלסטינים נהרגו בקראמה. ערפאת נמלט לרבת עמון, ומפקדות המחבלים נדחקו מבקעת הירדן לגב ההר. אבל הפעולה שהוצגה על ידי הפתח כניצחון מזהיר, נחשבת עד היום תעודת הבגרות המיתולוגית של הארגון. קראמה, שפירושה כבוד, החזיר על הפלסטינים את הכבוד האבוד של 67. ברוח זאת תוקנה ב-68 האמנה הפלסטינית הקוראת לחיסול מדינת ישראל ולגירוש תושביה היהודים. המאבק המזוין, קובעת התוספת לאמנה, הוא הדרך היחידה לשחרר את פלסטין. יכולת הפעולה של הארגון התרחבה. פיגועי הטרור היו לשגרה. מעגל הדמים חיזק בצד הישראלי את ההכרה שאין עם מי לדבר. פתאום נפלתי על הרצפה מהכיסא וראיתי אש בתוך הגוף שלי, והאוזניים שלי פתאום לא שמעת שום דבר. בשנת 69 הרערה סדרת פיצוצים מסתורית את חיפה השלווה. בראש חוליית המחבלים עמד ערבי תושב הקור, פאוזי נימר. גיוסו לפתח על רקע אדישותם של ערביי ישראל למאבק המזוין, נחשב להישג בארגון. אני השתתפתי במהפכה הפלסטינית בתור לוחם פלסטיני שהוא צריך גם מולדת וצריך גם דגל. אני יודע שאני נולדתי בבית פלסטיני וגדלתי פלסטיני והרגשתי את כל הזמן שאני פלסטיני. ואני, נכון, הייתה לי תעודת זו ישראלית, אזרחות ישראלית, אבל כל הזמן הרגשתי שאני פלסטיני ואני שייך לעם הפלסטיני. אני השתייכתי לארגון פתח, ואני הייתי בזרוע הצבאי, במאבק המזוין. ואני, ליתר החבר'ה שלי שהיו איתי, היו איתי עוד חמישה בחורים, עשינו מספר פציציות, חמש בתים בחיפה, בתי זיקוק בחיפה, שמתי מטען גדול בקריית חיים, במאגרים של הנפט, ובנימינה בגשר של הרכבת, וכל מיני דברים. זאת אומרת, בשביל להוכיח לעולם והוכיח לעם היהודי שהעם הפלסטיני חי וקיים. בקיץ 68 התעורר העולם לעידן של טרור אווירי. חטיפת מטוס אל על לאלג'יר בידי החזית העממית לשחרור פלסטין, ארגון קיצוני בראשותו של ג'ורג' חבש, בשרה תפנית דרמטית בדרך פעולתם של ארגוני הטרור. המטרה, לגרום הלם פסיכולוגי שיזניק את העניין הפלסטיני לדעת הקהל העולמית. מה שהיה מול עינינו, שאנחנו הישראלים, הם לקחו את אדמתנו בכוח,
כבשו את המקום הזה מאדמתנו, אז אנחנו צריכים גם להחזיר את האדמה הזו בכוח. והעולם לא ישמע אלא רק החזק, החלש אף אחד לא ישמע אותו. אפילו תדבר מאה שנה, ככדור אחד יותר טוב ממיליון נאומים. גל חטיפות המטוסים הגיע לשיא בשישה בספטמבר 1970. ארבעה מטוסי נוסעים הונחתו בזרקה שבירדן. מאות נוסעים הוחזקו בני ערובה. באותו היום, כחלק ממבצע הראווה, ניסו לילה חלד ועוד מחבל להשתלט על מטוס אל על, אך החטיפה נכשלה. חלד נפצעה ונעצרה בלונדון, שם נחת המטוס. כדי ללחוץ על ממשלת אנגליה לשחרר את המחבלת, חטפה החזית העממית מטוס בריטי, והנחיתה גם אותו בזרקה. שלושה ימים אחרי שנעצרה, שוחררה לילה חלד תמורת בני הערובה. I don't expect that anyone in the world, the United Nations or anyone in the world, will come and say, all right, Layla and many like Layla, come and take your country back. No. It's the only way how to go back is by the revolution and the popular revolution. חברי החזית פוצצו את מטוסי הנוסעים בשדה, וסבלנותו של המלך חוסיין פקעה. זה היה שיאה של המתיחות בינו לבין הארגונים המזוינים, שהקימו בממלכתו מדינה בתוך מדינה, ניסו להתנקש בחייו, וחתרו בגלוי תחת שלטונו. אחרי זרקה נתן חוסיין את האות למבצע טיהור שיקרא ספטמבר השחור. חיילי צבא ירדן הרסו את תשתית אשף ברבת עמון, תקפו את בסיסי המחבלים וזרו הרס במחנות הפליטים. יותר מ-5,000 פלסטינים נהרגו. בתום הקרבות נאלץ אשף לעקור סופית מירדן. אלפי לוחמים פלסטינים נמלטו לדרום לבנון ויצרו שם את הפתחלנד. ההתארגנות בדרום לבנון הייתה מהירה. אשף הקים בסיסי אימונים והכשיר את דור העתיד במחנות הפליטים. מודל ההשראה היה הגדנה הישראלי. המחבלים הצטיידו בארטילריה וטווח האש משטח הפתחלנד כיסה את כל צפון הארץ. מתחי הקטיושות גרמו אבדות ונזקים לרכוש. בחודש מאי 1970 ביצעה החזית העממית של אחמד ג'יבריל התקפה רצחנית על אוטובוס שהסיע תלמידים ממושב אביבים שבגליל העליון. אם היו פוגעים רק בכוחות צה"ל, אין שום טענה אליהם. ברגע שהם פעלו, ותכננו מראש, לא באקראי, לפגוע באזרחים, תושבים תמימים וחפים מפשע, זקנים ונשים וילדים, אלה דברים שמבחינתי לא לגיטימיים. וזה לא מאבק של גרילה. ולכן הדרך הזאת לא הייתה אהודה על אף אחד. והמכות שהם חטפו הם בצדק, הם צריכים לחטוף. בתגובה לפיגוע, יצא צהל לפעולת תגמול בלבנון. מיקום בסיסי המחבלים בתוך הכפרים ומחנות הפליטים הקשה את ההבחנה בין אזרחים לטרוריסטים. אף אחד לא עושה שום פעולה בידיעה שהולך לפגוע באזרחים. אבל אם העם רוצה לראות רוונץ', יעשו את הרוונץ' הזה. ואם בטעות יפגעו באזרחים, וזה יהיה המחיר, אז זה כואב וזה חבל. אבל אם הבחירה היא בינם לביני, אין לי שום בעיות עם זה. זה עצוב מאוד. שבמאה ה-20 ועל סף המאה ה-21 עמים הלוחמים לחירותם אין להם שום סיכוי להגיע לזה בלי טרור. ברצועת עזה שלא כמו בגדה המערבית צמחו תאי הטרור מתוך האוכלוסייה המקומית. המסר של המאבק המזוין חשמל את הצעירים ברצועה. העם הפלסטיני השפוף יפסיק להיות תלוי במדינות ערב ויחזור לאדמותיו. לנוכח התנאים הקשים במחנות הפליטים, היה להבטחה הזאת קסם מיוחד. כשבאנו לשם ב-1967 היו שם כ-350,000 בני אדם, כ-60% פליטים, וכאן באה בעיית הפליטים, שהתגוררו ב-8 מחנות פליטים בתנאים בלתי אנושיים. זה קשה היה לתאר את הדברים הללו בצפיפות נוראה, כאשר הביוב זורם ברחובות, ללא חינוך, ללא תעסוקה. האנשים האלה כלל לא עבדו. הם קיבלו מנות מזון להחזקתם, לקיומם הפיזי ממחלקת הסעד של האום, האונרה מה שנקרא.
היה מצב של האנשים הללו לא היה מה להפסיד. זה מצב שאין מה להפסיד, וזה חומר יוצא מהכלל להתחבר לטרור נגד ישראל. בינואר 71 חזרה משפחת הרויו מטיול ונקלעה בטעות למחנה הפליטים ג'באליה. רימון יד נזרק למכוניתם. שני הילדים הקטנים נהרגו. הרצח זעזע את המדינה. זה היה שבת עם המון שמש אחרי כמה ימים של גשם. ואנחנו אז היינו עוד עולים חדשים ורצינו לראות את הארץ. אז היה לי את מרק שהוא הבן 7 ואביגל שהייתה בת כמעט 5. כשנכנסנו לרצועה, נכנסו לכביש שתי נערים. אז הבעל שלי יעט את המכונית, ואז הם לקרו את הרגע הזאת לזרוק את הרימון בתוך המכונית, והיה פיצוץ ענק, והיה ריח. אני כבר איבדתי את הכרה, ושמעתי שילדים כבר הפסיקו לבכות. לא שמענו שום דבר מהם יותר. כשתוראתי בבוקר, שאלתי את אחות, איפה הילדים שלי? והיא ענתה לי שלא הגיעו ילדים, שרק אני באתי עם ההליקופטר בלילה. ואז הבנתי שהילדים באמת היו מת, שרגו אותם. I think you'll have to stop a minute. ואז נשארתי שם עוד 4 חודשים. והשתדלתי להבריא, אפילו שהייתי מאוד מאוד פצוע. לא רציתי שהמחבלים תנצח אותי. עוצר הוטל על עזה, והממשלה התכנסה לדיון מיוחד. זו הייתה נקודת מפנה חשובה במלחמה בטרור. כוחות סדירים החליפו את חיילי המילואים ברצועה, ויישמו שם את מדיניות היד הקשה, תחת פיקודו של האלוף אריאל שרון. אלוף פיקוד הדרום חיכה אותם נאמנה, הוא באמת ניפץ וניטץ. אינני יכול לומר ודאות, לא רק שלא נשאר מהם שריד, אלא גם שהשריד הזה כמו יבליט לא יקה שורש ויקים מחדש איזה שורש לענה. אבל כרגע הם באמת בשפל המדרגה, נשים על נפשם, אלה שמצליחים לנו. המחבלים המבוקשים ירדו למחתרת. מאמצים רבים הושקעו בחיפוש אחר זיאד אל-חוסייני, מפקד בארגון כוחות השחרור העממיים. הפיגועים הרצחניים שעשה הפכו את זיאד למבוקש מספר אחת ברצועה, ולדמות נערצת, שהאגדות נרקמו סביבה. זיאד אבני, אנחנו רבנה על חוב אל-וטן, לאנו כולנו מנאדרים. وبعدين هو بطل زياد كان يعني باستمرار حبه لوطنه ضحى حياته كلها لوطنه احنا مبسوطين وبنتمنى كل اولاد يكونوا زي زياد ابطال بمامتص للكودت الحسيني وخبراب نكتو كوخات הביטחון יוזמה מרחיקת לכת בני משפחות של מבוקשים הובלו למחנה מעצר באבו זנימה שבסיני ויוחזקו שם בני ערובה את הסיפור הזה ניסו כוחות הביטחון להסתיר. אחדونا على صحراء سيناء معتقل ابو زنيمه لانه ما ادروش على الفدائيه على المناضلين الابطال اهل اولادنا. اخذوا اول 6 عائلات اصبحنا هناك 100 عائله جابوا من رفح والبريج والنصيرات ومن جميعه. المهم هناك البيوت طينه عبارة عن استبل دواب. شفنا صعوبات كبيرة. المية اللي شفناها أظان مية في قلبه بساطير المصريين اللي شردوا الجنود. وقال هادي اشربوها المية. המחנה נסגר אחרי שנתגלתה גופתו של זיאד במרתף הבית הזה של ראש עיריית עזה רשד השאווה. האם טוענת עד היום כי השאווה הוא שהסגיר את בנה לידי כוחות הביטחון הישראליים. אחרי מות זיאד, נטלה אמו את שרבית המהפכה והמשיכה בפעילות. השקט בעזה נשמר עוד זמן רב. ב-1972 החריף הטרור נגד ישראל. ארגון ספטמבר השחור חטף מטוס סבנה שהיה בדרכו לתל אביב ודרש לשחרר מאות מחבלים התלויים בארץ.
הייתי מפקד סיירת מטכ"ל, ובאחד הערבים קיבלתי טלפון ממנו שקד, שהיה אז רמ"ח מבצעים. אהוד חטפו מטוס במטוס סבנה בדרך לארץ, הוא נוחת בעוד כמה דקות בלוד. בוא במהירות עם כל מי שיש לך ביחידה. התוכנית בעיקרה הייתה שנגיע כקבוצה של 12 טכנאים, נתחיל לתקן כאילו את המטוס, ולצורך זה נעלה על הכנפיים, ואז ברגע מסוים אני אתן שריקה וההסתערות מתחילה. פעולת החילוץ הנועזת נמשכה 90 שניות בלבד והרשימה את העולם. זה היה ביטוי לעמדתה הבלתי מתפשרת של ישראל. שום מסע ומתן לא ינוהל עם ארגוני טרור. הממשלה הייתה צריכה להעיז ולהחליט שבקנייה לסחטנות, במילוי הדרישה לשחרר מאות רוצחים הצורים אצלנו, יש בזה סכנה איומה. והממשלה החליטה פחד לא להיכנע לסחטנות הזאת ולא להכיר בזכות אלימות. אבל האלימות אינה מבקשת אישורים. כדי להזניק את הנושא הפלסטיני לראש סדר היום הבינלאומי, יצא ארגון ספטמבר השחור ב-1972 לפעולת טרור רעבתנית במקום שעיני כל העולם נשואות אליו, אולימפיאדת מינכן. שמונה מחבלים השתלטו על מגורי המשלחת הישראלית וטבעו לשחרר 250 מחבלים הכלואים בארץ. ממשלת ישראל סרבה להיכנע לסחטנות הטרוריסטית. בתום מסע ומתן מורט עצבים, הועברו הספורטאים והמחבלים לשדה תעופה ליד מינכן. עקב ניסיון חילוץ כושל של כוחות הביטחון הגרמניים, פוצצו המחבלים את המסוקים על יושביהם. אבל כבד ירד על ישראל. הטרור עזר למשוך את תשומת הלב העולמית לבעייתם, זה נכון. אבל מעבר לתחום מסוים מיד בהתחלה, הטרור הזיק למעמדם. ואז נוצרו אצלם את החיכוכים הפנימיים. אני זוכר את הוויכוחים, אני זוכר שעקבתי אחריהם כראש אמן. עד איפה ללכת בטרור? איך לא לפגוע בלגיטימיות ההולכת ומצטברת של ערפאת, של קדומי, של סירטאווי, כאשר הם מסתובבים בין דיפלומטים בחליפות באולמות כאלה, מקושטים, קשטים ברוקיים, ולהגיד, האנשים האלה שולחים רצח של נשים וילדים, לא חשוב בשם איזה עוול, זה אי אפשר למכור את זה באירופה ברצינות. All of us agree and say that it was marvelous. And if we are strong enough, we can make another Munich. And another and another. It will be a great honor for us to be in Black Center in September. موقع خاطئ. توقيت خاطئ. أهداف خاطئة. لا يمكن لثورة أن تلاحق رياضيين لتبرر مقاومتها للاحتلال. أنا كنت أفضل أن يحتل مقاتلون فلسطينيين الكنيسة. أصحاب القرار بالعنف والغزو والقتل على أن يفعلوا هذا في ميونخ. ההסלמה בטרור חייבה שינוי אסטרטגיה. מעטה לא תסתפק ממשלת ישראל בפעולות הנישה, אלא תנקוט לוחמה יזומה. עקרונית, אנחנו צריכים ונמשיך לפעול נגד המחבלים, לא כתגובות, אלא בכל מקום, ובשעה שאנחנו יכולים לפעול בהם, ומוטב לא כתגובה מפני שמוטב להקדים ולפגוע בהם לפני שהם עושים משהו. מה, צריך לחכות שהם יפילו מטוס או ירצחו? חוליות חיסול של השירותים החשאיים יצאו למלחמת צללים נגד מפקדי המחבלים. בפשיטה נועזת בשם הקוד אביב נאורים, הגיע לבירות כוח מיוחד בפיקודו של אהוד ברק. מטרתו, לפגוע בראשי הארגון, לרבות יאסר ערפאת, אם יימצא במקום.
במשך שלושה שבועות התאמנו, כל אחד מאיתנו קיבל תמונה של האישיות שלו, לי היה שלושה שבועות בכיס האישיות שלי, והכרתי אותה בצורה כמעט אינטימית. הגענו ביום הביצוע לנמל חיפה, קיבלנו תדריך אחרון באוטובוס, דדו עלה, אלי זעיר הראש אמן עלה יחד איתו, ודבר המפקד לפני היציאה, דדו אומר לנו, מברך אותנו, מאחל הצלחה, ואומר, תרגו את המנובלים. אני אומר, להרוג? אז הוא מסתכל לאלי זעיר, אומר, כן, תרגו אותם. We do not fight for the sake of fighting. We do not want war for the sake of war. But we want the world to know that we have a cause. مش فقط هذه العملية اللي بنقدر نقول عليها إرهابية. كثير أو معظم العمليات اللي قام فيها الجيش الإسرائيلي ضد شعبنا هي عمليات إرهابية وعمليات إرهابية منظمة والاغتيالات اللي تمت هي كل هذه جرائم المفروض أنه بحاسب عليها القانون لأنه هذه ليست حروب وليست قتل في ساحة معركة أو في ميدان معركة ההבדל בין פעולת הטרור לבין הפעולה הזאת היא שפעולת הטרור מתכננת מראש לפגוע בחפים מפשע. היא מתכננת מראש לגרום הרג של כמה שיותר נשים, ילדים ואזרחים, על מנת להשיג מטרות מדיניות במרכאות. הדרך היא מה שהופכת את זה לבלתי סביר. מהכיוון שלנו זה דבר אחר לגמרי. מבחינה מוסרית הוא מוצדק על ידי העובדה שמדובר ברוצחים שמולידים רצח של נשים, ילדים ואזרחים חפים מפשע, ובמובן הביצועי הוא מוצדקת על ידי זה שאנחנו באמת מתכננים אותה באופן שככל הניתן לא ייפגעו בחפים מפשע. הפעולה הזו, הכעס שהיה בתוך האנשים, בתוכי אישית, האנשים שהשתתפו בהלוויה ובהפגנות היו מוכנים להקריב הכל להחזיר את המכה הזאת שקיבלו מהישראלים. לאחר משנה מהפעולה הצבאית הישראלית הייתי פה בעזה ותכננתי לעשות פעולת נקמה מהצד הפלסטיני נגד ישראל, והכנתי חבילה של חומר נפץ דליק. נכנסתי לעיר ראשון לציון, ובדרך בתוך העיר הייתה תקלה טכנית, נפצעתי ועצרתי על המקום. הפיגוע נכשל. רזק נשפט ל-20 שנות מאסר והפך בכלא למנהיג המוביל של האסירים הפלסטינים. התחלתי בבית סוהר עזה, ישבתי תקופה קצרה, כמה חודשים, עברתי לכלא כפר יונה, מכלא כפר יונה לבאר שבע, מבאר שבע לאשקלון, מאשקלון לנפחה, מנפחה לרמלה, לשטה. המדיניות של שירות בתי הסוהר עזרה לנו מאוד, שהייתה תוקפנית נגדנו ודגלה במדיניות ניוד המנהיגות בבתי הסוהר, להפחית מן משקלם והמשקלם המנהיגותי. וזה הפך אותנו למנהיגים בכל בית סוהר ובית סוהר, במקום להיות מנהיג בבית סוהר אחד, לעל 20 או 80 מהארגון שלך או 200 מהארגון שלך במצב הטוב, להיות מנהיג של אלפים של האסירים בכל בית סוהר שהיינו הולכים אליו. מנהיגות צמחה גם בקרב האסירות הפלסטיניות שנאשמו בפעילות עוינת. אחת מהן היא סועד, אמו של זיאד אל-חוסייני. ב-73 اعتقلوني. لما اخذوني طلعت على اللورين. لا يقل عن 15 واحد مربطين عينيهم وبالكلبشات في ايديهم نازلين فيهم ضرب. اللي انا بقول لهم انا ام زياد الحسيني هيم جابوني يا شباب ما تلبسوش حالكم تهم انتم مش فيها. نحن اصلب واقوى من الحديد. نحن صم بكم لا نفهم شيئا. فاهمين؟ الا هم نزلوني على الارض بسطيرهم ها بسطارهم على عيني اجا والبسطاري الثاني اجاني على كليوتي انضريت يومها وعيني راحه מלחמת יום כיפור עתידה לחולל תפנית אסטרטגית חשובה בזרם המרכזי באש"ף. עמידת ישראל בתנאי פתיחה כה קשים,
והצלחתה להעביר את המלחמה אל מעבר לתעלת סואץ ועד לפאתי דמשק, המחישו כי אי אפשר להכניע את ישראל. ביוזמת ארצות הברית התכנסה ועידת שלום בינלאומית בז'נבה, לדון בביצוע החלטה 242 של האום. הפלסטינים דחו את ההחלטה עוד ב-67, כיוון שלא הכירה בזכויותיהם. אך כעת שקלו בדעתם מנהיגי הארגון ובראשם ערפאת, לעלות על דרך המאבק המדיני. הפלסטינים הכירו במציאות החדשה שהייתה אחרי מלחמת אוקטובר. והפלסטינים התאימו עצמם למצב שהיה אז. ולא רצו להיות חריגים בין הערבים. השינוי יצר סכסוך אידיאולוגי באש"ף. הפלגים הקיצוניים ראו בהתמתנות סימן לבגידה. בסופו של דבר התנגדה ישראל להשתתפות אש"ף בוועידה, ואחרי ימים אחדים היא ננעלה בלא תוצאות. אך בעקבות ג'נבה נתמן הזרע למפגשים חשאיים בין פעילי שמאל ישראלים לבין אנשי אש"ף מהזרם המתון, ובראשם סעיד חמאמי ועיסאם סרטאווי. שניהם שילמו על כך בחייהם. בין סרטאווי וביני נוצרה קרבה שהלכה והתהדקה, וקשה להגדיר אותה, שהוא היה לי יותר קרוב מאחי המנוח בסוף. והיא הייתה מאוד מהירה, היה בינינו קשר הרבה יותר מעבר לצד הפוליטיים, שאנחנו התעניינו בדברים דומים, היינו אולי גם אנשים דומים מבחינה מסוימת. היה בו צירוף של אידיאליזם עם הרפתקנות, עם גאווה. הוא היה פייטר. סרטאווי פעם אמר, לעשות שלום במזרח התיכון זה הרבה יותר מסוכן מאשר לעשות מלחמה. גורלו הוכיח שהוא צדק. סרטאווי היה רק שם אחד ברשימת החיסול הפנימית של אש"ף. 16 אישים פלסטינים שהביעו נכונות להסדר מדיני עם ישראל נרצחו. על אף מפגשי השלום החשאיים, לא נזנח המאבק המזוין נגד ישראל. נאמנה לקו הטרור, ביצעה החזית הדמוקרטית במאי 74 את הפיגוע במעלות. יצאנו 105 תלמידים לטיול בצפת למעלות. בדרך עצרו אותנו שוטרים וחיילים שלנו ואמרו לנו שיש חדירת מחבלים באזור. ולמרות שהמורים ידעו שיש חדירת מחבלים, הם התעקשו שנמשיך בטיול והמשכנו למעלות. היינו מאוד עייפים, הלכנו לישון. ואז ב3:30 לפנות בוקר אנחנו שומעים צעקות מחבלים, מחבלים, מחבלים. כמובן שהיינו באלם, בכינו, צעקנו, אבא, אמא. כל חצי שעה היו לוקחים אותנו על יד החלונות. הם העמידו אותנו כגדר חיה מול החיילים שלנו שהיו בחוץ. והמחבלים ירו לנו בין הרגליים ולצדי הראשים. ידענו שאנחנו עומדים למות. בעצם בשלב הזה אנחנו עוד לא יודעים כלום. יש בית ספר ויש 3 מחבלים שאנחנו יודעים שהם השתלטו על המבנה עם התלמידים. ואז אני רואה את משה דיין. סביבו 2-3 אנשים. הוא מסתכל אחורה, אומר, שלום מוקי, מה אתה עושה כאן וזה? ואנחנו מדברים, שואלתי מיד, מה דעתך? הוא אומר, תשמע, לפי מה שראיתי כרגע עד עכשיו, לפי דעתי צריך לפרוץ מיד, כמובן לתכנן, לאשר את התוכנית ולבצע כמה שיותר מהר. המבנה הוא מצוין ומתאים לפריצה מיידית. והוא מבקש, השיגו לו את גולדה. והוא מסביר לה, אני בשטח, ואני מבקש שתאשרי לבצע את הפריצה. אני רואה שמות הגור מסתכל, חושב רגע, ואומר לדיין, תן לי את השפופרת. הוא לוקח את השפופרת, ומות אומר לגולדה, אני מדבר מות הרמטכ"ל, ולפי דעתי לא כדאי לפרוץ, כדאי לבצע מסע ומתן, ולשכנע אותם, לשחרר את התלמידים. דיין באותה תקופה זה לא אותו דיין של לפני יום הכיפורים, זה אחרי יום כיפור, אחרי ועדת הגרנט. החלוקי דעות האלה, כאשר הממשלה הזאת היא פגועה ומרוטה, צריכה לקבל החלטה קשה ביותר, אז אני מניח שמה שהם נקטו, מה שגולדה נקטה, זה שהיא סחבת. היינו קרוב ל-14 שעות בני ערובה בידי המחבלים. היינו בסך הכל ילדים, בני 14 עד 17. אני הייתי בן 16, בסביבות השעה 5:30 בערב. החיילים שלנו זרקו רימון עשן לתוך הבניין.
המחבלים הבינו שמתחיל מבצע, ובאותו רגע התחיל הירי, התחיל הטבח, ירי מטורף בתוך החדר עצמו, שגם זורקים רימונים. אנחנו מזנקים למעלה, כל התלמידים קופצים עלינו, כל מה שלא יצליח לקפוץ, נפגע. חטפתי 42 כדורים שחדרו לגופי, הם חדרו לי לבטן. היד השמאלית התקפלה עליי כפיסת בשר חסרת אונים שהתקפלה על הגוף שלי. ראיתי את החברים שלי מתבססים בדמם, ראיתי דם ניתז על הקירות, ראיתי חלקי גופות, ידיים, רגליים, פוזרים בכיתה. כשפינו אותי מהבניין, פינו אותי בתוך סל של מת. הייתי שנה מחוסר הכרה. אני הייתי אמור להיות ההרוג ה-23, וזה היה המקום המיועד בשבילי. פה הייתי צריך להתאמן, יחד עם החברים שלי. הזעם שעורר הטבח במעלות התפרץ כמה חודשים אחר כך בבית שאן, בפיגוע שעשתה שם החזית הדמוקרטית בראשותו של נאיף חוואטמה. המון זועם הסתער על המחבלים ועשה לינץ' בגופותיהם. בישראל שגרת טרור, אבל כלפי העולם המערבי יציג עכשיו אשף קו חדש, מתון. בעקבות ועידת הפסגה הערבית ברבט, שהכירה בארגון כנציג הלגיטימי הבלעדי של העם הפלסטיני, החליטו ראשי אשף לחדול מטרור בינלאומי ולאמץ את תוכנית השלבים. כאן החל למעשה הוויתור על החלום המקסימליסטי של שחרור כל פלסטין. I accept to establish our independent state on any part of Palestine, which will be liberated or from which the Israeli will withdraw. כולנו שקיימנו את המגעים, שרצינו לשכנע אותם לזוז מהעמדה המקסימליסטית הבלתי מתפשרת לעמדה של מסע ומתן, תמיד אמרנו להם, תלמדו מהציונות, שלא דרשה אף פעם את הכל, כי אם ניסתה בכל שלב למצות את האפשריות באותו שלב. היום יש להרגשה שערפאת למד את זה יותר מדי טוב. בנובמבר 1974 מגיע יאסר ערפאת לבניין האומות המאוחדות. עם אקדח למותניו, מתקבל ערפאת באום בכבוד השמור לראשי מדינות. למרות המחאה המופגנת של ישראל, עצרת האום מכירה באשף כנציג העם הפלסטיני, ובזכותם של הפלסטינים להגדרה עצמית. היום הוא יום בושה לארגון הבינלאומי. הם יודעים היטב מה קרה באתונה, וברומי, ובזרקה, ובקייר, ובלוט, ובמינכן, ובקריית שמונה, ואף על פי כן הזמינו את ארגוני המרצחים האלה, זו הבושה. אשף מתחזק לא רק בעולם, אלא גם בשטחים. בבחירות למועצות העירוניות שנערכו ב-76, הובס שלטון החמולות המסורתי התומך בירדן, לטובת החזית הלאומית שייחדה את תומכי אשף בגדה. הביטוי לכוחו הגובר של אשף הגיע לשיא במהומות שפרצו בחברון. החשש שיושג הסכם שלום נפרד עם מצרים, על חשבון הפלסטינים, גרם תסיסה בשטחים. העימות האלים עם כוחות הביטחון היה עוד להתקוממות העממית שתפרוץ שם בעוד 11 שנים. דיפלומטיית הדילוגים של הנרי קיסינג'ר, שר החוץ של ארצות הברית לאחר מלחמת יום כיפור, הניע מהלך מדיני להסדרי ביניים. מצרים דרשה מממשלת ישראל בראשותו של יצחק רבין, לסגת לגבולות 67 ולפתור את הבעיה הפלסטינית. זה היה התנאי שהציבה להסדר שלום. את פניו של הנרי קיסינג'ר במסע הדילוגים שלו קידם הפתח בפעולת קומנדו שנועדה לטרפד את המסע ומתן. 8 מחבלים נחתו בסירות גומי על חוף תל אביב והשתלטו על מלון סבוי במרכז העיר. בוצע הלילה כאן מעשה רצח נתעב שמחזק ומבסס את ההחלטה הנחושה של ישראל. עם המרצחים בשום פנים לא נדבר, איתם ניפגש אך ורק בשדה הקרב. ישראל احتلتنا بالقوه لعنت ابو الشعب الفلسطيني 27 سنه وكل ما واحد قاومها بتقول لك ارهابي. لا اتوقع من اي محتل ان يسمي من يقاومه مقاوم بهذا المقياس. انا اول ارهابي.
העמדה הבלתי מתפשרת של ישראל שלא לשאת ולתת עם טרוריסטים עמדה במבחן קשה כאשר נחטף מטוס אייר פרנס לאוגנדה. המרחק מישראל הקשה על קבלת ההחלטה, אך בסופו של דבר מתבצעת תוכנית חילוץ מתוחכמת. לוחמי צהל מוסבים לחיילים אוגנדים, מוטסים לאנטבה ומשחררים את בני הערובה ב-90 דקות נועזות שהדהימו את העולם. חיילנו נחתו, גברו, חילצו. ברוך השם שעמנו זכה לבנים כאלה. פעולה, אנחנו שמחים מהלילה שמענו, בטח. אתה לא רואה עובדים בחשק? מה הרגשתי? צמרמורת. מה זה מה הרגשתי? בכלל לא ציפיתי לדבר כזה. שישראל תגיע עד אוגנדה? חצי שנה אחרי המהפך הפוליטי בישראל, מגיע נשיא מצרים אנואר סאדאת לביקור דרמטי בירושלים. יוזמתו של סאדאת מציבה את אש"ף מחוץ לתהליך השלום, ומעוררת זעם בעולם הערבי. הכעס מקבל ביטוי גם בסרט הסברה זה של אש"ף, המציג את סאדאת כבוגד. You always call me an old lady, Mr. President. The Zionists had been dreaming of such a meeting for years. They were waiting when at least one traitor would appear in the ranks of Arab unity. Certainly, this event was worth imprinting it on a t-shirt. במחאה על הזנחת אש"ף והעניין הפלסטיני, יוצאים המחבלים לפיגוע נוסף. ב-11 במרץ 78 משתלטת חוליית מחבלים שהגיעה דרך הים על אוטובוס בכביש החוף. בפיגוע שיחרט בזיכרון כאוטובוס הדמים, נהרגו 35 נוסעים ועשרות נפצעו. הפרטים הראשונים שאפשר למסור זה שמחבלים השתלטו על אוטובוס שנסע מצפון לכיוון תל אביב. תוך כדי נסיעה ירו לכל עבר. הצלחנו לעצור את האוטובוס מול עיר המכוניות. היו שם איזה 11 מחבלים. הייתה שם מחבלת אחת שאותה אני לא אשכח. היא אמרה, you kill my father and my mother, I will kill you. לא עניין אותם שום, לא היה שום רגע, שום... זה ממש חיות אדם. הם ירו על כל מה שזז בדרך. מי שבא מול, מי שהיה לצד, מי שהפריע להם. ואני כל הזמן הסתובבתי אחורה להיות, אולי כבר מישהו יגיע, מישהו יגאל אותנו מהסיטואציה הזאת, אף אחד לא הגיע. גם הגאון הכי גדול לא יכול לנהל דבר כזה בצורה מסודרת. זה אירוע שמתרחש ומתפוצצים... ופה יורים ומשם יורים ואחד מדווח שם שם ואחד מדווח שם שם, יש אי בהירות כללית. שוש וסימי שחלו בפיגוע את ביתם ליאת, בת שבע. במאומה שהסתררה באוטובוס לפני שעלה באש, נותרה הילדה מאחור. ליאת עוד ישבה עליי, הייתה צמודה אליי, היה שם מחבל אחד שהייתה לו סכין, והוא כל הזמן רצה להפריד בינינו. אני הרגשתי שהוא אומר שהבת שלי תלך אחורה, אז שמתי אותה, הושבתי אותה מתחת לספסל שהוא לא יראה אותה, היא הייתה כזאת בלונדינית ויוצאת דופן, שפשוט גם חשבתי שכל רגע מחסל אותה. ולפני שהורדתי אותה, אז היא אומרת לי, אמא תראי, קושרים את אבא וזה מה, הוא ימות, וזה אמרתי, לא, לא, אל תדאגי, רק קושרים אותו. ואז הורדתי אותה ישר למד, כי ראיתי שזה הולך להיות, שאנחנו, כולנו נהיה מחוסלים. וזו הייתה הטעות שלי שעשיתי. מה שנשאר זה טבעת שמצאו שם באוטובוס. כולם נשרפו עליו. For years, we've had trouble from South Lebanon, which came to a peak in the terrible tragedy of last Saturday on the Haifa Tel Aviv road. We therefore decided, not as a retaliation, but as a major operation of clearing this infested area in our northern borders. בניגוד לפעולות תגמול קודמות, היה מבצע ליטני רחב ממדים. כוחות רגלים ושריון כבשו כפרים בדרום לבנון, וחיל האוויר הפציץ בעוצמה רבה ריכוזי מחבלים. גם מבצע זה, צריך לומר, לא השיג את מטרותיו לטווח הארוך. ירי הקטיושות על יישובי הצפון לא פסק. בתוך כך, הלך והבשיל התהליך המדיני שיזם סאדאת. בהסכמי קמפ דיוויד שהובילו לחתימת חוזה השלום בוושינגטון, לא הוזכר אש"ף כלל. תוכנית האוטונומיה שהגה בגין לא הבטיחה הקמת מדינה פלסטינית עצמאית. אני כבר אמרתי ש... לא תקום המדינה הקרויה הפלשתינאית. אין זו דת ישראל בלבד.
זודת גורמים עולמיים. אשף החרים את הצעת ההסדר לאוטונומיה בשטחים, והאשים את סאדאת בניסיון לחסל את הישות הפלסטינית. בכך החמיץ אולי הזדמנות היסטורית חשובה. מישהו, no security, no peace, no stability in this area by overjumping the Palestinian rights and the PLO. זו הייתה השגיאה החמורה ביותר של ערפאת באותה עת. אילו אז הם היו נכנסים להידברות, אז הם היו נכנסים להידברות כאשר ביהודה ושומרון יש בערך 15,000 מתנחלים, ולא 150,000. כשבחברון עוד אין יישוב יהודי, וכן הלאה, ועל קבר יוסף עוד לא שמעו אפילו. القياده الفلسطينيه كانت جبانه كل بساطه كانوا جبناء ليه لانهم لم يتمكنوا من اخذ القرار الشجاع ما عرض في كامب ديفيد هو اكثر بكثير مما اخذ في اوسلو אבל עד אוסלו הדרך עוד ארוכה. ב-79 חודרת חוליה של חזית השחרור הפלסטינית לנהריה ופוגעת במשפחת הרן. באנו היום לבקש מכם בשם האומה כולה סליחה, מחילה וחפרה על אשר לא הצלחנו להציל את חייכם הרעננים הצעירים. נקמת דם ילד קטן עוד לא ברא השטן. בעקבות החרפת ירי הקטיושות לעבר קריית שמונה, יוצא חיל האוויר ביולי 81 להפציץ את בסיסי אשף בבירות. בתגובה, ארגוני המחבלים מפגיזים בעוצמה רבה את יישובי אצבע הגליל. בתיווכו של הדיפלומט האמריקני פיליפ חביב, מושג הסכם הפסקת אש בין ישראל לבין אשף. אשף זכה בפעם הראשונה להכרה מצד ממשלת ישראל. ישראל זכתה לשנה שלמה של שקט בגבול הצפון. אבל ב-82 נורה שגריר ישראל בלונדון, שלמה ארגוב, מה שמוביל למלחמת שלום הגליל. אנחנו נגן על הילדים שלנו. אם תורם יד של חיה דו-רגלית עליהם תיגדע היד הזאת. וילדינו יגדלו בשמחה בבית הוריהם. اللي حصل الجرائم اللي ارتكبتها اسرائيل في داخل لبنان في داخل بيروت بالذات والله يعجز عنها الوصف روس البني ادمين كنا نلمها والله ما نعرفها هي روس بنت راس بنت ولا راس ولد ولا راس ختيار 20 30 روش تكحيقوا تام بكفسة يعني شيء مش معقول شيء مش معقول يعني ما استعمل من قذائف في بيروت شيء لا يصدق وانت قاعد فوق البنايه بعد ما انهدت تسمع صوت البني ادمين كيف عم بنينه وما في حدا قادر يسعفهم ولا في عندك اي امكانيه كانت السيارات تناقل بالبني ادمين ما في مكان تدفنهم ما فيش مكان اين مكوم ما كان فيها حرب عادله בעיצומה של מלחמת לבנון, בתוך בירות הנצורה, פוגש אורי אבנרי בפעם הראשונה בדרך לא דרך את יאסר ערפאת. זה היה באמצע מלחמה, שכל לילה המטוסים שלנו הפציצו את מערב בירות, שנדעה בוודאי מאות סוכנים של הפלנגות ושל השבק חיפשו את יאסר ערפאת בשביל להרוג אותו. זו הפעם ראשונה שורה ישראלי בכלל. במהירות הבזק ממש, נוצר בינינו קשר לחלוטין בלתי פורמלי. דיברנו על השלום, דיברנו על איזה שלום, דיברנו מה לעשות למען השלום. הוא נתן לי מסר להפגנה של שלום עכשיו, שהייתה באותו יום בתל אביב. ובסוף אני שאלתי אותו, אם תצא מכאן חי, לאן אתה הולך? והוא... את העיניים הגדולות האלה הוא פתח עליי, מה זאת אומרת? הביתה. ערפאת בסיום המלחמה
כשהוא בעצם נאלץ לעקור מביירות, הוא הבין שזה סופו של המאבק המזוין וצריך לחפש פתרון פוליטי, אבל לא היה מי שאצלנו יבין ויעתר ויענה. 77 יום אחרי שהתחילה מלחמת לבנון, 15,000 לוחמים פלסטינים עוזבים את ביירות בלי שהשיגו את היעדים שהציבו לעצמם. המאבק המזוין, המוטיב המרכזי בתחייה הפלסטינית, לא נשא את הפירות המיוחלים. אבל אולי היה מעגל הדמים הטרגי בלתי נמנע בדרך לקביעת עתידם הפוליטי של הפלסטינים. אל תחשבי שנוח לי שאני הרגתי יהודים. זה לא נוח לי. זה המצפון שלי, לא נוח. אמת. כי אני, מה אני אגיד לך? בוא, עכשיו, כשהייתי צעיר, חשבתי אחרת. עכשיו אני חושב אחרת לגמרי. אם זה תלוי בי, הייתי משלם להם כגמולם. הייתי פשוט שורה בהם. אם אנשים כאלה אסור לעשות שלום, הם רוצחים. הם הרגו ילדים. הם צריכים לשלם עבור זה. الغزا وطني وذبح اهلي وصادر ارضي واملاكي وعيش شعبي تحت الاحتلال وحرموا طعم الحريه وحطوا اولاد ليش بدي اعتبره الا عدو اما والله انا بتفاوض معه بعمل سلام معه لكنه لن يصبح صديق بلادي بلادي يا ارضي يا ارض بخوف الكفاح رزق بيننا